סימן שין חוף, סעיף י"ח, בחלקו השני של הסעיף. הסעיף שלנו עוסק בעניין של פסיק רישא דלא הניח אלי. הנושא שהשולחן ערוך מדבר עליו זה פקק של פשתן שהיו סותמים בו את החבית. הפקק היה ספוג במשקה, וכאשר היו סותמים בו את החבית, הפקק היה נסחט מהמשקה שבו. המשקה היה נסחט מהפקק. עכשיו השאלה היא, האם מותר להדק את הפקק בפי החבית באופן שפסיק רישא שהמשקה ייסחט מהפקק? הביא השולחן ערוך שתי דעות. יש אומרים שמכיוון שהמשקה הולך לאיבוד, אין כלי מתחת הפקק שהוא יקבל אליו את המשקה. מכיוון שהמשקה הולך לאיבוד, זה פסיק רישא דלא הניח אלי. אמנם מוכרח הדבר שהמשקה ייסחט מהפקק, אבל מכיוון שהמשקה הולך לאיבוד, אין לו בזה שום תועלת, פסיק רישא דלא הניח אלי, הדין הוא שמותר. ויש מי שחולק. יש מי שחולק וסובר שאף על פי שהמשקה הולך לאיבוד, לא הניח אלי במשקה, בכל זאת הדין הוא שאסור, כיוון שזה פסיק רישא. ממשיך השולחן ערוך ומביא שהעולם נוהגים היתר. דהיינו, העולם נוהגים היתר להשתמש בפקק של פשתן גם כאשר מונח כלי מתחתיו, אומר המשנה ברורה. גם כאשר יש כלי מתחתיו שהוא מקבל לתוכו את המשקה שנסחט מהפקק, העולם נוהג היתר להדק את הפקק בפי החבית. אף על פי שהמשקה נשפך לתוך כלי, לכאורה מה היתר? נקרא את דברי השולחן ערוך. והעולם נוהגים היתר בדבר. אומר המשנה ברורה, היינו שמפריזים על המידה יותר מהדעה הראשונה, ומקילים אפילו ביש כלי מתחתיה. הרי עד כאן לא יפליג שתי הדעות, אלא רק כאשר לא יניח עלי בסחיטת המשקה. אבל כאשר ניח עלי בסחיטת המשקה, אז זה פסיק רישא, הוא סוחט, מה היתר? ממשיך השולחן ערוך, ויש ללמד עליהם זכות. דכיוון שהבר זה ארוכה חוץ לנאורת, מדובר כאן בפקק של פשתן שהם סותמים בזה את הברז, שבחבית. דכיוון שהבר זה ארוכה חוץ לנאורת ואין יד מגעת לנאורת, מותר מדידה והספוג. דהיינו, מכיוון שיש ידית לאותו פקק של פשתן, הם סותמים, הפקק של פשתן הוא עטוף סביב החלק העליון של הברז, אז מכיוון שמעדקים את הפשתן באמצעות אותה ידית, אז זה דומה לבייס יד של ספוג. מה למדנו בבייס יד של ספוג? למדנו לעיל בשולחן ערוך בסעיף י"ז, שאומנם אסור להשתמש בספוג בשבת. ספוג זה כמו הספוג שלנו, זה מין בגד ששואב לתוכו את המשקים. כאשר נשפחים משקים על השולחן וכיוצא בזה, אסור לקחת ספוג ולשאוב לתוכו את המשקים שנשפחו. למה? כי זה פסיק רישא שהוא יסחוט. תוך כדי הניגוב הוא יסחוט מהמשקים שנשאבו לתוך הספוג. בכל זאת למדנו שכאשר יש לספוג בייס אחיזו, דהיינו יש לו איזה ידית שבו אוחזים את הספוג, הדין הוא שמותר. למה? כי אז זה לא פסיק רישא שהוא יסחוט. אותו דבר גם כאן, מכיוון שהפשתן יש לו בייס יד, מי הוא הבייס יד של הפשתן? הברז, שהפשתן עטוף בקצה שלו העליון, ממילא זה לא פסיק רישא שיסחט, ולכן מותר. זה הלימוד זכות. אבל, ולפי שאין טענה זו חזקה, למה הטענה הזאת לא חזקה? המשתבור מסביר כי זה לא נכון, כי כאן הבייס יד הוא לא גורם שלא יהיה פסיק רישא שיסחט. זה ודאי שיסחט גם עם הבייס יד. ולפי שאין טענה זו חזקה, מסביר המשתבור בסעיף קטן עוני, דשייני בית אחיזה של ספוג דמהני, דאין שם אלא כינוח באלמה, מה שאין כן כאן שמעדקים הבר זה בחוזק תוך הנקב, יש שם ודאי סחיטה. יש ודאי סחיטה. אז לכן, יש לגמגם בה, וטוב להניגם שלא יהיה תחת החבית, שלא יהיה כלי תחת החבית בשעה שפוקקים הנקב.
כדי שהמשקה לא ייכנס לתוך הכלי, שהמשקה ילך לאיבוד. ובנוסף לכך אומר המשנה ברורה, גם שיהיה לו בית אחיזה. אז בצירוף שני הדברים, גם שהמשקה הולך לאיבוד וגם שיש לו בית אחיזה, באופן כזה אפשר להדק את הפשטן בפי החבית, כאשר המשקה הולך לאיבוד וגם יש לו בית אחיזה.